יאללה חבר'ה, שש בדיוק, אתה יכול לפתוח את זה. אל תיגע בו, בוא כבר. יאללה. אתה פתחת? מה אתה עושה? חכה רגע, שיפתח את זה, את ההקלטה. אבל בוא בוא, אתם יכולים להגיד לי מה קורה עכשיו? מי לא מרוצה? עכשיו זה עוד לא מוקלט. לא, אני מקליטה. מי לא? מי מקליט? יש, אפשר להקליט. אתה מקליטה? לא, אבל אפשר, אני אומר אותו בעיקרון. אפשר לקראת הישיבה. מיחד, עוד 30 שניות. עוד 30 שניות. תגיד תודה שזה 30 שניות ולא חצי שעה. כל פעם שאנחנו ישיבה. טוב, תדבר איתם. לא רוצים לקטן, אתה לא מסוגל, נו. טוב, יאללה, חבר'ה. מאיר, בבקשה. שיר המעלות. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. כשמן הטוב על הראש, ירד על הזקן וגן אהרון, שיורד על פי מידותיו, כתל חרמון שיורד על הרי ציון, כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם. טוב, חזק וברוך. טוב, אנחנו נתחיל את ישיבת מועצת העיר. אני לא יכול להגיד שאני עצוב שאנשי האופוזיציה לא הגיעו לפה, אבל הם הופכים את זה בזמן האחרון למנהג להפסיק לבוא לישיבות מועצה, אז אני חושב שאנחנו נסתדר מצוין גם בלעדיהם. אז ירי, תתחיל לקרוא את הסעיפים. כמו שהסתדרנו עד עכשיו. כן. טוב, ערב טוב לכולם. קודם כל שני סעיפים תוספת לסדר היום. שלושה סעיפים. אחד זה ביטול החלטה מספר 26 בפרוטוקול מועצה מספר 420 מיום 5/2020 בנושא מינויה של הגברת גרציה לוי. 2. אישור מינויה של הגברת מור אוחנה כנציגת ציבור מטעם הרשות בהנהלת רשת המתנסים. 3. אישור פרוטוקולים מכרז 26-19. אבל רק נסביר לכם שאנחנו מחליפים כי אין לה תואר ראשון. נסביר אחר כך. אוקיי, בסדר. ופרוטוקול ועדת מגדות מתי 13 לשני 2020. מי בעד להוסיף? כולם. אישור פרוטוקול ישיבת מועצה. יש הערות? עבר. בכתב. 3. אולי אני אסביר פה על כל הסעיפים ואז נצביע עליהם. כן, עד 17 זה אותו דבר. כן, דרך אגב, התקשרה. אז מסעיף 3 עד סעיף 17. מה שקורה, יש לנו 1,090,000 ממפעל הפיס מענק לרשות על רווחים של עבר של הפיס, ואנחנו חילקנו את זה לשיפוצים במוסדות חינוך, בעיקר בגני ילדים, והצטיידות בבתי ספר וגם בגני ילדים. בנוסף, הכנסנו פה עוד סעיף של מחשבים לבית ספר אחדות, לבית ספר החדש שנבנה, לצייד אותו, ולכן הפיס מבקש שכל פרויקט נפתח אותו כתבר נפרד. אז מ-3 עד 17, מי בעד? כולם בעד? מי נמנע? סעיף 18, אישור שינוי מקורות מימון, תבר מספר 1192, שיפוץ אולם ספורט גושן בסך 293,600, מקורות מימון, טוטו רינר 114,170, קרן פיתוח כללי 179, סך הכל 293,600. אפשר לשאול מה השיפוץ? זה לא, אני מסתכל על משהו אחר. זה שיפוץ שכבר התקיים.
אתה מתקן אותו. לא, אני רוצה לדעת מה שיפוץ. לא, השיפוץ הזה כבר בוצע, זה פשוט שינוי במקורות מימון, כי היה לנו, אנחנו קיבלנו ממפעל הפיס רק 114,170. טוב, הלאה. תלמד לענות. ככה לא עולה. הלאה. חיים, אתה פה, השם ריבין לך מזל, ובשם ראובן. כאילו זהו בחיים. כי על שם זה כשזה מן אדם נפטר. סעיף 19, אישור הגדלת הבא מספר 1220, בניית 4 גני ילדים בממצא לי 9, מסך 3,586,844, מסך 3,896,844. אתה מדבר על הרביעה שם בגנים? כן, בממצא לי 9. סך הכל הגדלה 310,000. מי בעד? כולם. סעיף 20, בחירת נציגים לעמותה קרן ציבורית להצלת חיי אדם בקרית מוצקין. עמותה רשומה 580-398-485. זה החליפת עליזה לוי? בנצי, תסביר. לא, זה לא מה שהחליפת עליזה, זה קרן אחרת, זה קרן של עדווה בן שושן. בזמנו נאספו כספים עבור גברת עדווה בן שושן. הייתה ילדה. נכון. הייתה ילדה. ונפטרה. ונפטרה לפני ש... השתמשו בכספים, זה נשאר בבנק הפועלים, ואז פתחו קרן לצורך הזה. הקמנו עמותה ב-2005 להצלת חיי אדם. עכשיו, מה שקורה הוא שבמייסדים נמצאים מתוקף תפקידם פרסונות שהם כבר לא בתפקידים פה, כמו נוח רוסנק ונירה בר יאיר. פשוט הם מבקשים להחליף אותם בפרסונות שהיום מקיימות באותם תפקידים, נילי רואש הגזברית, יריב גסר המנכ״ל, כדי שנוכל להתחיל להפעיל את ה... עוד חברים שם במעגה? עוד חברים מנשה צורף, חיים צור יושב ראש. אני יושב ראש, לא נתנו שקל כבר 100 שנה, אז איך אני יושב ראש? לא, לא זוכר שנתנו שקל, אז איך לא נתנו? כי אנחנו, היו שנים שחילקנו מעבר לריביות שהיו שם. מה, אפשר לחלק רק את הריביות? לא, והייתה גישה אחת אצל נירה, היום לדעתי אפשר להתחיל לחלק בצורה אחרת. היה פעם כל הקרנות שלא נוגעים בקרן. אבל פעם הייתה ריבית. הייתה ריבית והיה רווח. אבל היום אין ריבית, אז זה... אז אני אומר, זה עכשיו אפשר. אתה גומר את הקרן. טוב. השאלה בעצם, רק רגע. השאלה בעצם, מותר לנו לגעת בקרן. זה, אני פניתי לרשם ההקדשות, רשם ההקדשות לגבי העמותה הזאת, רשם ההקדשות, זה לא נקרא הקדש. ברגע שזה לא הקדש וזאת קרן, וגם ככה אנחנו יצרנו מזה קרן, זה לא מראש. אז היא אמורה להציל חיי אדם, אם יש מישהו שאמור... וכמה קרן יש שם? לדעתי 480, משהו כזה. זאת אומרת שקרן שדינה למות תוך 3-4. אם אתה תתחיל למשוך, למה? למה? מה אתה הולך למשוך 100,000 שקל כל שבוע? לא, אתם עוד לא הגיעו בקשות לשם. לא הגיעו, הייתה בקשה אחת. דרך אגב, אנחנו נתנו אז לילדה הזו שנסעה ל... לא נתנו בסוף. נתנו. המאה אלף? כן. לא נתנו בסוף. מה זה לא נתנו? לא נתנו. אישרנו פה, אבל לא נתנו את הכסף. למה לא נתת? כי לא בא לי. מה, לא, כי אני ביקשתי... הם השיגו את זה. זה יישאר עוד 100,000 שנה. אם כבר אני אומר לך. רגע, אפשר להוסיף? אז בשביל מה? תגידי, אז מה הוא בא להגיד לי? תודה. בנצי. כי הוא קיבל כספים מהעובדים פה ומה... טוב. רגע, בנצי, אפשר להוסיף על זה? לתרום? כן, בטח. הצבא לא יודע שאנחנו... אתה יכול לשום בצבא. שזה פתוח... אתה לשום בצבא שלך לתרום פה. הצבא שלי? הצבא שלי מרקות. מה אני אגדש שם? תגידי, מה אני אגדש שם? אני אגיד משהו. מהפלגה. בסדר. הנה, אני אתם בלגדש. זה מקום טוב, באמצע. אבל אי אפשר לדברים יותר גילים ורבים, כמו למשל מכשירי הצלה שבכל מקומות, אז אולי מזה... חברי הוועד העמותה יכולים, יש להם את הסמכות, להחליט עבור מהו הצלת חיי אדם. חיי אדם. אם התחילו לשים דפיברילטורים בכל מיני מקומות, אז אפשר. מה אתה מדבר על המכשירים האלה של הזה? הם שמים את זה לבד, מדה. הם מחפשים מקומות, זה ציבורים, זה פרסומת בשבילהם. כן, הם רוצים לשים פה על הבניין. המחיר כבר עולה היום לאדם פרטי, זה עולה 5,000 שקל. למדה בדרך זה עולה 3 או 2,500. אז יש לנו בכל המוסדות, בכל הדברים. בטח, חייב. חייב מעל...
אני רק רוצה להגיד לך שיש על זה חילוקי דעות. רק לא מוצאים. אתה יכול גם להחיות וגם להביא את המדע. לא יודע, יש. זה המשך לישיבה. זה המשך לישיבה. מה קובעים? לא יודע, בקטע הזה אני מחשוב על רוסים או על דברים. לא הולך. הקורונה. יש דברים בקורונה, יאללה. אולי באמת נשתמש את זה למלחמה בקורונה. נכון. איפה זה סייף? ביבי אמר שיש לו תרופה כבר. לא ביבי, זה קוראים לו... ריבלין? לא, קוראים לו השר הזה. ריבלין? חיים קר. סירים היבי. חנת קפה. מה היא תרמה לעומת אחרים? הוא שם קפה. אתה תימנע, מה אתה צריך להיות שמוק שמטביע נגד? תגיד אני למה. יש ועדה? איזה ועדה? לא, זה הוועדה. עכשיו? כן? מה? היא מעל הכל הוועדות. אין בעיה, תטביע נגד. הלאה. חכם גדול. טוב, נו. לאן אנחנו הולכים עכשיו? זה לא רב, זה לא רב דרוקמן. מה אתה התעוררת? מה התעוררת עכשיו? אם זה לא הרב דרוקמן. אז זה לא הרב דרוקמן, אז אל תתעורר. על מה? אפשר להתקדם? כן. יאללה. אם זה לא הרב דרוקמן. טוב, יש את ההזמנה מהשני לשלישי, אז אני אמשיך את הישיבה. הוא צריך להיות כל השנה בהסגר. כן. אבל זה ככה, הצעת החלטה בדבר סבסוד חלקי, בפרויקט בית ספר של החגים בחופשת חג הפסח. אם אני רואה אותו בחוץ אני מלשין. גם בחנוכה אנחנו העברנו פה החלטה במועצת העיר על סבסוד חלקי. אני מבקש, תסביר עכשיו בצורה מסודרת את השתלשלות, שומעים אותו. אני מבקש שתסביר עכשיו בצורה מסודרת את השתלשלות העניינים. יש לנו בעיר כל מיני שרלטנים ושקרנים שתופסים טרמפים, הכל דבר טוב, או מנסים לתפוס טרמפ, הכל דבר טוב שהעירייה קורה. אני מבקש שיצולם ויתועד, גם בפרוטוקול וגם בסרט, בדיוק את התהליך שהוביל אותנו להחלטה הזאת. ואף שרלטן לא ינסה לתפוס פה כותרות על הגב שלנו. אז באמת טוב שאתה מזכיר את זה, כי אני אתמול העליתי איזשהו סרטון, ושאלו אותי מה אתה עושה פוליטיקה או לא פוליטיקה. אני כמנכ"ל העירייה אחראי גם על השקיפות והעבודה המקצועית של העירייה, וגם בתוקף תפקידי כמנכ"ל אני אחראי על זימון ישיבות המועצה, עבודת המועצה ועבודות הוועדות של העירייה. ולכן זה צרם לי וכל כך כאב לי שאנשים מסלפים עובדות, ואני אסביר שוב. ב-25 לפברואר קיבלנו מכתב מחיים אלפרין, שהוא אחראי על כל הנושא הזה של הקטנות והצהרונים ובית ספר של החגים במשרד החינוך. הודיע שבגלל שאין עדיין ממשלה, אין תקציבים, והרשויות, איך אומרים, יעמדו לפני עצמם בפרויקט הזה. מי שכן כן, מי שלא לא. בדיוק. מיד פניתי לראש העיר, איך שקיבלנו את המכתב, אמר לי מיד לזמן ולמצוא פתרון. לא להשאיר את ההורים, לא באי ודאות, ולתת לזה פתרון כמו שנתנו בחנוכה. קראתי לרשת המתנסים לנציגים, אורנית, מנחם, ישבתי פה עם סיגי ואייל מהחינוך, שסיגי בתוקף תפקידה כמנהלת בתי ספר יסודיים, מטפלת בכל הנושא הזה. ישבנו ב-27 לחודש, מיד יום אחרי. 27 לפברואר. לפברואר. ישבנו והחלטנו ללכת לפי אותה נוסחה, זה יצא גם 5 ימים כמו בחנוכה, כלומר אותם עלויות שיהיו לעירייה, והחלטנו להביא את זה למועצת העיר הקרובה, שהיום. שזה הנוהל המקובל. זה הנוהל, מועצת העיר צריכה, בדיוק, היא צריכה לאשר, לפני שאני יוצא בפרסום ומודיע לכולם, מועצת העיר צריכה לאשר את הסבסוד הזה. נו. ובשני לשלישי... אתה לא לקחת אוויר. לא, אתה יודע מה, זה מרגיץ פשוט מרגיץ. שאנשים מנצלים ייצור ציני של דברים ועושים פוליטיקה מכל דבר. ובשני לשלישי? בשני לשלישי, פרסמה אורלי את סדר היום לחברי המועצה, כולכם קיבלתם במייל, 8:46 בבוקר. פרסמה ושלחה לכל אחד הביתה. לכולם וכולם קיבלו. מחזק את הדברים. בשלישי לשלישי, מעלה פוסט, חבר אופוזיציה, שהוא דורש להביא סעיף לסדר היום של המועצה, לסבסד את הקטנות. השרלטן הנודע. לא יודע, אני לא נכנס לזה. לא, אבל האמת היא שהוא הציל, האמת היא שהוא הציל אותי, כי הוא אמר, אם לא תעלו את זה לישיבת מועצת העיר, הוא יעשה לי הפגנה לבית. הוא יבוא להפגין. אבל האמת היא שמזמן הוא לא עשה, וזה כיף לא נורמלי לשמוע אותו מדבר שם. אבל אתה יודע מה,
לא רוצה לשתות, יושבת שם גברת, שבלאו הכי תכתוב הפוך ממה שאתה אומר. לא, זה פשוט מטריף את הדעת. אתה שולח לבן אדם סדר יום. הוא יום אחרי, הוא מעלה שהוא דורש, ואם לא, יבוא להפגין ליד הבית של ראש העיר. והוא מזכיר לעירייה לטפל, שאנחנו כבר שבוע מטפלים בנושא הזה, מיד אחרי שקיבלנו את המכתב. במקרה רגיל אני קורא לזה טרמפיסט, במקרה הזה אני קורא לזה שרלטנות. זה פשוט עבודה. בגלל שהציבור יבין אם יש לו עסק. נכון. בוא נתערב עכשיו שביום שישי תהיה הכותרת לאחר איום לעשות הפגנה על יד ביתו של ראש העיר, מועצת העיר התכנסה במהרה והחליטה לעשות את ה... באיזה עיתון? השאלה היא באיזה עיתון? אני חושב שזה לא שווה התייחסות לאדם נמוך כל כך. הלו, תפתח את המיקרופון בבקשה. לא, אבל אתה יודע מה זה, זה פשוט ממשיך. אל תתקרב למיקרופון, קורונה. לא, לא, נו. תראה, אבי, אני באמת לא נכנס, אני לא נכנס לפעולה בכלל להיכנס לתור בן אדם ברמה כזאת נמוכה, שהכל מובן מאליו, שהכל זה על מנת שלראות כאילו שהוא עשה משהו, בחיים הוא לא עשה כלום, והוא גם לא יעשה כלום, כי זה כלום. אבל אתה יודע, יש פה איזו מגמה שממשיכה, זה התחיל עם הנושא הזה שהסריטו והקליטו אנשים פה בעובדריה, בתוך ועדות, יושבת אישה, שהיא... מזכירת ועדה, בסך הכל באה לעשות את עבודתה, והיא רואה את עצמה בערב בטלוויזיה באיזה הקלטת סתר וצילום סתר, ואנשים אמרו לי, הרי אנחנו לא מוכנים לשבת בוועדות שנמצאים ועושים דברים כאלה, אני לא מוכנה, מה הבן שלי בא בערב, אומר לי, אמא, רואים אותך בטלוויזיה, אני לא יודעת על מה מדובר. אז זה התחיל שם, אחר כך מסלפים דברים, מקבלים סדר יום, ממציאים שכאילו הם מביאים. זה לא עובד ככה. העירייה עובדת בצורה מקצועית, אנחנו משחררים את העבודה, מטפלים בכל נושא ישר. וזה לא מתאים, פשוט לא מתאים הדברים. צריכים לעשות פוליטיקה, אין בעיה. יכול לחדר עבודה, אבל זה לא יכול לחדר עבודה. טוב, סעיף אחד, מי בעד? כולם בעד? סעיף 2, אישור קריאת. הנה, משהו משמח לפחות. אישור קריאת שם בית ספר יסודי חדש בחוף קדיש לוז, על שם משפחת ריבלין. מי בעד? רגע, רק רגע, אני מבקש. בבקשה. הרבה מקומות, למשל, אף אחד לא יודע שלמשל בית ספר בן-גוריון יקרא, שם הרשמי, דוד ופולה בן-גוריון. שבית ספר... מה זה לא יודע? זה כתוב, אני חושב. לא, הצילות כתוב... הצילות כתוב, שברור שאנחנו קוראים לבית הספר... לך לך, בית ספר בגין, זה על שם מנחם ו... נו. כן, ועליזה, נו. וגם פה שברור שאנחנו קוראים לבית הספר על שם שניהם. בסדר, בסדר, אנחנו אחר כך ננסח את זה כמו שצריך. אז מי בעד? מה תעשה לכם, טמבל? טוב, אז... כולם בעד, ועכשיו השלושה סעיפים שהוספנו בהתחלה. ביטול החלטה מספר 26 בפרוטוקול מועצה מספר 420 מיום 5/2020 בנושא מינויה של אלברט גרסיה לוי. מי בעד? כולם בעד. אתם לא, מה, לא מעניין אתכם לדעת כאילו למה? אמרת. היא פשוט אין לה תואר, ומשרד הפנים רוצים שמישהי תהיה עם תואר. אז אמרת. כן, אוקיי. אישור מינוי של הגברת מור אוחנה, כנציגת ציבור מטעם הרשות בהנהלת רשת המתנסים. מי בעד? מבקשים אותה, יש תואר. רגע, היא מחליפה מישהו או שהיא נוספת? כן, כן, יש תואר רלוונטי, יש הכל. סליחה רגע. בדק את זה ממש. היא מחליפה מישהו או שהיא נוספת? לא, לא, לא נוספת. מחליפה. לא, לא, היא מחליפה אותה בתוך ה... סעיף 3, אישור פרוטוקולים, מכרז 26-19, קבלת החלטה לדבר הספקת גופי טרור וטכנולוגיית לד בקרית מוצקין מיום 12-2020 ופרוטוקול ועדת מלגות מתאריך 13-2020. אני רוצה להגיד מילה אחת בנושא של המלגות, כיושב ראש הוועדה, נתנו השנה לכולם, יש לנו כמעט 90 סטודנטים, הגדלנו משנה שעברה שהיו 75, 90 סטודנטים בעיר שמקבלים 10,000 שקל, שזה משהו שאנחנו עשינו איגום משאבים עם מפעל הפיס ופרויקט פרח, והם מגיעים ל-10,000 שקל, יחד עם העירייה. עשינו שיתוף פעולה עם מכללת גליל מערבי, סטודנטים ממוצקין, יש נדמה לי 9 או 11, מקבלים על כל שקל שלנו שקל גם מהמכללה, ויצא להם 2,200 ש"ח. ואותו דבר, אותו פרויקט עשינו עם מכללת גורדון, סטודנטים תושבי העיר, קיבלו כפר. שקל שלנו, שקל שלנו. אני מבקש שיהיה ברור לכולם, אני רוצה להבהיר,
שגם אם אנחנו לוקחים בתקציב מסוים רק 50% או רק 10%, אם לא היו, אם לא הייתה ההשקעה הזו, לא היו מקבלים את המלגה המלאה. וזה צריך לחשב הכל בכלל סך הכל המלגות שאנחנו נותנים. הדבר הזה צריך להיות ברור, כי אם אנחנו נותנים 1,000 שקל, לא היו מספרים את 9,000 שקל. נכון מאוד, וזה באמת משהו. וכולל המכללות. בדיוק, אז 180 סטודנטים, תושבי העיר, מקבלים מלגות מהעירייה ומקבלים סכומים יפים, ואנחנו בעזרת השם נעשה טקס בחודש מאי הקרוב. אתה צריך לקחת רואה חשבון שידע איך להציג את זה מבחינה מספרית. מבין? להציג את הכולל, את הכל. מה שהוא אמר עכשיו זה כאילו... כן, זה נכון. זה 10,000 שקל כל סטודנט קיבל. לא 2,000. זה הניצוץ הראשון של כל 10,000 הוא מתחיל בעירייה. בלי ה... טוב, תגידו, אני חוזר כל ישיבה על הסיפור הזה. אנחנו צריכים 7 גני ילדים בנוסף... אני יכול להצביע קודם בעד להשם. טוב, מי בעד? כולם, צורף עכשיו מתעמק בניירות, אתה בעד או נגד? אני בעד, נו. אה, אתה בעד, טוב. אבל אני שואל שאלה אחרת, אתם בכלל לא מדאיג... אתם בכלל לא מדאיג אתכם, שאני חוזר כל פעם על האמרה הזו, שאנחנו צריכים לבנות עוד 7 גני ילדים עד הראשון לספטמבר. ועד היום לא קיבלנו הרשאה תקציבית אפילו לגן אחד. אני חשבתי לתומי, שאחרי הבחירות האלה תהיה איזושהי הפרעה לכאן או לשם, ויהיה לנו מדינה, ותהיה לנו ממשלה, ואז יתחילו להזרים את התקציבים אולי, ואני רואה שזה עוד פעם חזר להיות כמו שזה קרה, כמו שהיה קודם. ולכן אני אומר לכם ברצינות, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים עם 7 גני ילדים, ואתה לפחות... אבל יצא נייר... מה? אבל יצא איזה נייר ואחרי... איזה נייר? אחד המשרדים הממשלתיים. יצא נייר. מה? יצא להם אליהם נייר. לא, יצא מהם. אנחנו שלחנו להם נייר. שמה? איזה נייר יצא מהם? לא, שגם אני זוכר שגם ביבס היה במורה. יש לו פתרון, אבל עדיין לא הגיע. שמה, שמה. שעה תקציבית ומשרד הפנים לא מעניין אותו שום. יש לי הצעה. יכול להיות שאני לא יודע אם אפשר לעשות את זה עכשיו, מה שנקרא, למקום אינסטנט, אבל אולי בשלב מהסדר הבא. אני חושב שכדי שאתה לא תהיה לבד לסיפור הזה, כי הרי אני יודע מה יהיה הסוף, הסוף יהיה שאנחנו נבנה. אנחנו לא נשאיר את הילדים בחוץ, אף פעם לא עשינו את זה. יעקב פרץ אמר שהוא... שנייה, יעקב פרץ, תקשיב שנייה. תן לי להשאיר. יעקב פרץ אמר שהוא הולך לזה, להקים איזה 5-6 אוהלים, ולעשות דשא למטה, וזה יהיה גן הילדים. טוב, זה יעקב פרץ, יכול להיות כי אתה... ומה הרעיון שלך? אני רוצה להציע, ולא סיימת המשפט הקודם, שלא תעמוד לבד מול האחריות של ההחלטה שתהיה, ואני מניח שתהיה כזו, שאנחנו נבנה ואחר כך נתחשבן. אני מבקש שההצעה תגיע לישיבת המועצה ותאושר כאן עקרונית על ידי חברי המועצה, שכולנו נותן גב להחלטה הזו, שלא תעמוד לבד מול ההחלטה. אבל אתה כנראה לא מבין מה שאני אומר כל שבוע. אני הבנתי מה שאני אומר. לא הבנת. לא. אם אתה תתחיל לבנות את הגן, וזה לא מעניין אותם בכלל אם המועצה נתנה גב או לא, הם פשוט, וזה כבר קרה בערים אחרות, הם פשוט מבטלים את ההרשאה התקציבית העתידית שצריך להגיע אליך. בוא נראה אותם עומדים מול הלחץ שכל הערים בארץ, כל הרשויות בארץ, שלא יכולים לבנות גני ילדים, אבל זה מטומטם. בסדר, אבל היות ויש כזה כאוס עכשיו בכל המדינה הזו, ואין עם מי לדבר, ואין עם מה לעשות, אבל רק שתדע לך, אם הם יודעים שבנית גן אחד בכספים של העירייה, הם לא תשכח מהכסף שהם חייבים לך, זה הבעיה. כי אם זה לא הייתה בעיה, היינו מוצאים כבר איזה משהו. אז תשאל את יעקב פרץ, איך קודם לא עוד לעשות. אם אנחנו ניקח מבנים אבילים ונזכור אותם, אז אנחנו לא קונים אותם. זה לא ככה. גן יביל, קודם כל אין כזה דבר לזכור גן יביל. זה גן, זה לא סתם משרד שאתה... יש מבנים גדולים שצריך לזכור. לא. גן, יש לו את התנאים של הילדים, את השירותים, באיזה גובה השירותים, את המטבחות, זה לא... אם אתה עושה משהו... חצר, מתקנים, מסרים ממד, מסרים ממד. ממד אתה צריך. אבל מה שחיים אומר, שאתה צריך להקים עד ספטמבר, אתה צריך להקים עד ספטמבר 7 גנים. מה אתה יכול לעשות? אם אתה תבנה, לא ישלמו לך כסף. אם אתה תזכור אותם, נכון, זה הוצאה... אתה לא יכול לזכור, אין לך... אבל אין גן, זה לא גן. מה שאתה עכשיו ממציא דבר שלא קיים, אין גן להזכרה. זה לא בעניין משרדים. זה לא בעניין משרדים או משהו, זה גן שצריך להיות לו את השירותים בגובה של הילד, את המטבחון בבית, את הרחיצת ידיים בגובה של הילד. אפשר לזכור את כל זה? לא, אי אפשר.
אין, אין, אני אומר לך שאין. תראה, בואו נדע לכם, אם עוד שבוע, שבועיים לא נקבל, כי אני כל יום מתקשר לאוצר, מתקשר למשרד החינוך, לכל העולם ואחותו, הם כולם כבר מכירים את מספר הטלפון שלי. כי אל תשכחו דבר אחד, שצריכים גם זמן לבנות את הגנים האלה. נכון. ואל תשכחו דבר שני, שלפחות אתה צריך חודשיים לעשות את הפיתוח מחוץ לגן. את הביוף, את המים, את המתקני משחקים, את התלות, את הכל. זה כבר, בוא נגיד, הזמן עוזל. אז בוא נראה מה יהיה. לא פשוט. לא פשוט, בטח לא פשוט. אני רק רוצה להגיד לכם שאנחנו לא יחידים, אנחנו לא יחידים בסרט הזה, אני לא יודע מה אחרים עושים. אני שואל שאלה, למשל אנחנו עכשיו משלימים, נשלים עד תחילת שנת הלימודים את בית הספר החדש. מה אמרת, מה היה המשפט הראשון? אנחנו הולכים להשלים את הבנייה של ריבלין, נכון? עד מתי? עד שנת הלימודים. לא, אני לא בטוח בכלל. אולי, לא, לא, אני רק שומע. האם לא נוצר, זאת אומרת, שאלה טכנית, אני לא, האם לא יכול להיווצר מצב שיתפנו לו, נגיד, בית ספר בגין, 2-3 כיתות קרקע, ונבון, 2-3 כיתות קרקע, ולעשות אולי זמני, כמו בית ספר ויצמן, איזה גן משולב, זמני. מה שהתפנו? אנחנו צריכים בכל בתי הספר עוד כיתות ועוד כיתות, אתה מדבר על התפנות, איזה התפנו? אין שום דיבור על התפנות בכלל, כל הזמן זה רק מתווספים ילדים. טוב, נראה, אני אגיד לך מה אני אגיד לך, נראה עד סוף התחילת שבוע הבא, ונראה מה, לא יודע מה, אולי אני צריך לנסוע לשם ולשב להם. אני פגשתי את מלכ"ל משרד האוצר. אמרתי לו, אם בשבוע הבא אני לא מקבל, אז אני מביא את כל משאיות ההשפעה שלנו. ניר ברקת יהיה שר האוצר והכל יהיה בסדר. כן, אבל מתי? עוד מעט. עוד מעט, אין לנו זמן לעוד מעט. הוא חדש. טוב, עוד מעט, סתדר הכל. מה עם אבואב? אי אפשר להסתדר איתו? מה זה אבואב? זה לא אבואב, האוצר צריך לתת את הכסף למשרד החינוך, ומשרד החינוך, גם במשרד החינוך הם צריכים להחליט מי בסדר עדיפויות ראשון, כי זה בכל המדינה, זה לא רק פה. אז בסדר עדיפויות ראשון אני כבר מיקמתי את עצמי. עכשיו רק צריכים שיהיה את הכסף. הבנתם? ואת הבית ספר הזה, דרך אגב, היסודי החדש שאנחנו בונים, אני משער שיגמרו אולי אני יודע, פברואר, מרץ, משהו כזה. אז בינתיים הילדים ילמדו בשלוחה, אנחנו מכינים להם בית ספר אלטרנטיבי, ומה? מה? אתה רוצה לדבר על זה? איך שאתה רוצה? לא, אתה רוצה. היות והפוזיציה, כבר אמרתי בתחילת הדרך שאני מאוד מצטער שהם לא הגיעו, כי אפשר לעשות פה דיונים ענייניים, אז אם אתה רוצה להעלות משהו, יוסי, בנושא איכות הסביבה, אז בבקשה. אני רוצה להתקן, היום התקיימה ישיבה באיגוד ערים בין הסביבה של הדירקטוריון, שאני חבר בו ומייצג את קריית מוצקין. אחד הנושאים שעלה לפרק, היה נושא של המדידות של בנזן בשעות הלילה, שלא מצאנו לזה פתרון. וחיפשנו כל מיני מקומות איך לעשות, מה לעשות. במשך תקופה די ארוכה, גם אני וגם המנכ״ל, דוקטור עופר ברסלר, חיפשנו כל מיני פתרונות למצוא מה המקור, לוודא מה קורה שם. חלק מהדברים שעשינו, היה למשל, ניסינו לחשוב שאולי זה קורה בשעות המקבילות, למילוי המחלים, שבתחנות הדלק, גם באשכנות, גם בקביון וגם ליד ויקטורית, אתה יודע שזה לא תואם. ניסינו לבדוק ברפאל, בדקנו בקומפוסט, בדקנו כמובן כיווני ריחות עם מפעלים הפטרוכימיים, ולא מצאנו, זאת אומרת, לא מצאנו איך יכול להיות שהדבר הזה נופל רק על צפון קריית מוצקין. ואז העלינו רעיון ושמנו, וזה חשוב, שמנו תחנת ניטור ניידת לבנזן, התקלנו אותה על ציר מזרחה בקריית ביאליק. והסתבר פתאום שכבר בלילה הראשון של המדידה, הסתבר שנופלת אותה חריגה בול, זהה לחלוטין באותן שעות, גם אצלנו וגם בקריית ביאליק, מה שמצביע שהכיוון הכללי שממנו מגיע כל הדבר הזה הוא בכיוון מזרח, חד משמעית תוצאה משריפות
פסולת פיראטית באתרי פסולת פיראטים שמזרח לנו. האיגוד הודיע והסכים איתי וקיבל את הבקשה שלי שנגיש, נחדש את הבג"ץ כנגד המשרד על הסביבה, אבל הפעם הצטרפו אלינו, האיגוד הצטרף אלינו, ואני מקווה מאוד שעכשיו שאלי דוקורסקי, ראש עיריית קריית ביאליק, יקרא את הנתונים שהעברנו לו, יצטרף גם הוא, ואז אולי נהווה איזה משקל יותר חזק ונסו לפתור את הבעיה. בכל אופן, לא פתרנו לגמרי את החידה, אבל הגענו לאיזשהו מקום שמראה לנו את הכיוון שאליו צריך ללכת. לא שלא ידענו, לא שלא חשבנו שזה זה, בסך הכל זה מאשר את מה שחשבנו. והמקור הוא כנראה באתרי השפה, תפסולת הפיראטים שנמצאים במזרח לנו, ביישובים במזרח לנו. אני רק רוצה להזכיר לכולם שזה שטח שיפוט של, איגוד ערים צפון, גם לא שייך אלינו, ואנחנו דרשנו, דרך אגב, אולי משהו נחמד, אבל דווקא היום הגיעה הבקשה של המועצה המקומית איבלין להצטרף לאיגוד, ואנחנו הולכים לאשר את הקבלה שלה בהתניה שבתמורה לזה המשרד להגנת הסביבה יממן עוד 3 פקחים ועוד מכשיר ניטור שיוצב שם כדי לנסות לאכוף, לאתר, למצוא את ה... למה זה קשור? למה זה קשור מה? למה זה קשור שאם הם מצטרפים אז פתאום לאיכות הסביבה יש קצת לממן עוד 3 פקחים? זה קרה לנו אותו דבר כשבקשנו לצרף את דאלית אל כרמל ואת עוספיה, והם הצטרפו אלינו, ואז אנחנו קיבלנו תמיכה, כיוון שלהם אין, הטענה היא אין, אז המשרד להגנת הסביבה מימן חלק גדול מהצרכים שלהם, מהסכומים שהם צריכים לשלם לאיגוד, וכמובן נתן לנו עוד עזרה לאיגוד, מימן כל מיני פרויקטים שאנחנו משתמשים בהם לטובת האזור כולו. אני מקווה שבזה שזה יבלין וכל הסיפור הזה פלוס מינוס בשטח שם, מי שזוכר היו שם גם פעם מטמנות שסגרו אותם בתוקף החוק, אני מקווה שאולי הפעם נצליח לסגור ולעשות גם משהו בעניין הזה. אז זהו, זה עדכון, תרים מהיום. טוב, בואו... רגע, כמה הודעות לפני שראש העיר ינהל את הישיבה. אז ככה, קודם כל ב-24 לשלישי יש יום המעשים הטובים פה במוצקין, יש אירוע מאוד גדול באולם גושן, מקווה שלא יהיה הנחיות חדשות עם כל הקורונה, אבל זה באמת אירוע גדול. יהיו 5 מוקדים בארץ שיהיה מהם שידור ישיר. עם מופע של מרגי, נכון? מרגי? מרגי. זה אירוע מאוד גדול, אז כולם מוזמנים. ב-24 לשלישי יש לנו גם יום הניקיון הלאומי, שיוסי מרכז את הנושא, יהיה בכל בתי הספר, אנחנו נציין אותו גם. תחרות טניס בינלאומית לנשים הולכת להיות פה בין ה-23 ל-31 לשלישי. כרגע זה ל-30, יכול להיות שיבטלו את זה. ואיגוד הטניס אמר לנו להתכונן, אבל לא לפרסם עד שבועיים לפני, כי יכול להיות שיהיה ביטולים של הטיסות, זה 36 מדינות. אגב, ביטלו היום את המשרד של מכבי חיפה באר שבע הגביע. בוטל. אז אנחנו תלויים היום בקורונה. עוד דבר קטן, באמת, לא יודע אם כולם ראו ונחשפו לזה, גם בתקשורת היה, שקריית מוצקין נתה 8 מקומות בדירוג היציבות הפיננסית. בראבו! וזה למרות, וזה באמת קודם צריך להגיד תודה לראש העיר, על הניהול הנכון, סדרי עדיפויות, לנילי פה גזברית העירייה שיושבת, באמת עושים פה עבודה, וזה למרות שאין לנו לא אזור המסתר, ולא תעשייה. לא, זה באמת, ההישג הוא אדיר, בגלל שאנחנו 88% ארנונה ממגורים. יש 3,000 שקל אורב איתי היום, סבבה אתמול. אבל בין הפרמטרים העיקריים שנבדקו, זה מוסר תשלומים, חוסן כלכלי ויעילות. ובזה אין ספק שיכול להגיד שהעירייה חייבת לו, לא שילמה לו, אין דברים כאלה. וגם מתייעלים כל הזמן, אז זה באמת משהו שראוי לציין. ב-18 יש לנו? במסגרת יום האישה ב-18, אבל עם הכרטיסים מזלו, אז אין כבר... איפה עשית את זה? נס גושן, זה כמעט 400 נשים, יש 350. טוב, חבר'ה, יש עוד מישהו רוצה להגיד, לספר, רוצה לדעת על משהו?
לא? דרך אגב, אני רוצה לספר לכם סיפור שעלי הדפק, בצומת הפק, אני יודע, בעוד איזה שבועיים, משהו כזה, שבועיים או שלושה, סוגרים את כל הכביש, כביש 4. למה סיפורים? את כל כביש 4 סוגרים. למה? למה? כי צריכים לעבור ממוצקין לביאליק עם עם הזה, עם המובל, המובל. אני מקווה שהפעם מוצאים איזשהו עוזר לתושבים. הם כבר ידעו. אנחנו מול התאגיד מים ועובדים את זה בשיתוף פעולה. מהדוברות הראל, טפל בזה, מפיצים שם לתושבים, אין בעיה. דרך אגב, כולם קיבלו את החוברת לבתים? כן. לא. לא קיבלת? לא. אתה קיבלת פה, אני ידעו שקיבלת פה. לא, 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 כל הבניין לא קיבל, תבדוק את החלוקה. טוב, יאללה חבר'ה, ישיבה נעולה. תודה רבה.